ועכשיו עודד, אתה מוכן למחוא כפיים בהתלהבות צוערת? בוודאי, למה? כי זה הזמן לפינה שלי, סופרסטאר. אני שמחה לפתוח את הפינה הראשונה של סופרסטאר לשנת תשאב, לכבוד השנה החדשה, לכבוד החגים ולכבוד כל האירועים המרגשים שקורים פה ועוד יקרו. יותם, יש התרגשות באוויר, ולכבוד ההתרגשות היום אנחנו החלטנו לשיר שיר חגיגי במיוחד. השיר נבחר להיות שיר השנה לשנת 2011, ואני כמובן מדברת על אמא תולכת של אברהם טל. כבר כמה שנים שאברהם טל הוא אחד הזמרים המצליחים בארץ, ואם חשבתם ששיר השנה הוא התואר היחידי שהוא מחזיק פה, אז תנו לי לספר לכם שבשנה שעברה אברהם טל נבחר להיות גם זמר השנה. חוץ מזה שבמשך הרבה שנים הוא חבר בלהקה מאוד מאוד מצליחה, שוטי הנבואה, להקה עם סגנון מאוד מיוחד, ואני ממליצה לכם עכשיו, או בעצם סוף התוכנית, להגיד את השם שלהם ביוטיוב ולהקשיב להם. אברהם טל אוהב לספר את הסיפור שלו על איך הוא התחיל בכלל בעולם המוזיקה. אז כשהוא היה בן 9 הוא נפצע בעין ונאלץ לבלות כמה ימים בבית חולים, שזה לא כל כך נעים. אבל גם במצב הזה הוא הצליח להוציא משהו טוב. במיטה לידו שכב ילד שניגן כל היום באורגנית, ואברהם הצעיר שאז לא ידע אפילו לנגן את יונתן הקטן, השאיל ממנו את האורגנית והתחיל לנגן איתה בבית החולים. סתם בשביל, תוכל להעביר את הזמן. אמא שלו ששמע אותו מנגן זיהתה, כמובן שיש לו כישרון, קנתה לו אורגנית משלו, ומאז השאר זה פשוט היסטוריה. אז כמו שאמרתי, אני אשאיר עכשיו את אמא תולכת, ואני גם רוצה להקדיש את השיר הזה לאימא שלי, שבעצם תמיד מקדישה לי אותו בכל פעם שאני עושה משהו חדש או מתחילה משהו בפעם הראשונה. אז קדימה, יותם, אתה מוכן? אימא, שימי לב. נראית מאושרת, ליבי איתה